שלום. תפארת ישראל. פרק ד' כן, פרק חדש, פרק ד'. הנושא של הפרק, שסה מצוות לא תעשה, ורמח מצוות תעשה, כנגד השמש והאדם. למה יש דווקא רמח עשה ושסה לא תעשה? מה זה קשור לשמש? מה זה קשור לאדם? לאיברים. הדרכים והפעולות אשר הם מביאים אל ההצלחה. כלומר, התורה זה המדע להצלחת האדם. האדם הפרטי, האדם הכללי, הצלחת ההיסטוריה האנושית. וזה באופן כללי עניינה של תורה, כפי שראינו עד כה, ועכשיו הוא נכנס לפרטים. הם מצוות התורה. כפי שראינו פרק ג', שאדם לא צריך לרמות את עצמו ולחשוב שהוא יגיע אל הצלחתו האנושית ביושבו ותל, אלא הוא חייב לעמול. אדם לעמל יולד. בלי עמל הוא לא יצליח. שבזולתם היה נשאר בכוח. כל הנבראים שבהוויה הם בפועל. הם כמו שהם. הם לא יכולים להשתפר, הם לא יכולים ליפול. הם קבועים. האדם הוא היצור היחיד שהוא בכוח מן העליונים ובפועל מן התחתונים. הוא האדם היחיד שהוא במתח פנימי. בין עליונים ותחתונים, חומר ושכל, יצר טוב, יצר רע. בפועל הוא נולד מן התחתונים, ובכוח הוא מן העליונים. לכן הוא זקוק לעמל, כמו שיתבאר עוד. והם המצוות כמו חבל, החבל שמעלים את האדם מבור התחתיות. הוא העולם השפל אל העולם העליון. נושיב אותו עם המלך, השם צבאות, עין בעין, כמו שהתבאר עניין זה. האדם בפועל הוא בדור תחבור תחתיות. עיין בהיסטוריה האנושית ותראה איזה עולם נורא זה. מאז ועדינה, אדם שהוא פרא אדם, שהוא חיית אדם, והוא לא יצליח לצאת מזה על ידי משאלות חסודות ותקוות ואמונות ואמירות. כל אלה דברים טובים, אבל הם לא מספיקים. בלי זה הוא לא יצא. לא מספיק להאמין וכו'. בספר שמונה קבצים, קובץ א' בהתחלה, היהדות זה להאמין ולקיים.
הנצרות זה להאמין בלי לקיים. מאמינים דברים יפים וטובים, אבל לא מקיימים. ולכן הם נשארים בבור תחתית. עם איזו סתירה. של סתירה בין המעשים ובין בין המעשים ובין הדיבורים והמאוויים והשאיפות וכן הלאה וכן הלאה. אז זה חבל. יעקב, חבל נחלתו. יש חבל. בספר נפש החיים של רבי חיים מוולוז'ין הוא מפרט עניין החבל, שהחבל סרוג מתרייג חוטים, צריך כל החוטים, אבל ואם אדם מנתק חוט אחד, זה מחליש את החבל. אבל אם יש לו חוט אחד, עדיין יש לו תקווה. אבל ודאי צריך כל החוטים. צריך כל החוטים. של החבל. מעלים את האדם מבור התחתיות, הוא העולם השפל. שם האדם נמצא. אל עולם העליון. אז גם ילד קטן הוא בעולם השפל. אבל ילד קטן אין טענות. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל מדבר. אין טענות. אל העולם העליון. שעולם משוחרר מן החומר. אנחנו לא נגד החומר. הרי ריבונו של עולם שם אותנו בחומר. אבל האדם צריך להיות שולט על החומר. הוא לא נשלט על ידי החומר, לא שבוי בתוך החומר, לא שבוי בבור התחתית. להושיב אותו עם המלך, השם צבאות, עין בעין, הוא כמו שהתבהר עניין זה. כלומר, מגמתו של אדם, הדבקות אלוקית עליונה, לשבת, לחזות בנועם השם, מבקר בחלו, לילה לילה, זו מגמתו, ולזה הוא יגיע. אבל לא יגיע ככה בקפיצה ובדליגה, אלא על ידי עמלה של תורה. אם השם היה רוצה שנגיע בקפיצה ובדליגה, היה יכול מראש לעשות אותנו כן, ובאמת הוא עשה. זה המלאכים. אבל אותנו זה על ידי עמל, שזה מדרגה יותר גבוהה מאשר אם השם עושה. מצידנו זה מדרגה יותר גבוהה, כי היא תלויה בעמלינו, ומצד הקדוש ברוך הוא זה יותר גבוה. למה? כי זה ייחוד השם. כי אחרת היינו אומרים, המלאכים הם שייכים לקדוש ברוך הוא. אבל האדם עם יצריו הוא נמלט מייחוד השם. הוא עושה מה שהוא רוצה. יוצא שייחוד השם אינו מלא. לא נכון. ייחוד השם מלא, וגם היצורים האנושיים, המורכבים, בסופו של דבר, הם מגיעים אל ריבונו של עולם. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. כרגע עוד לא. כרגע זה בעבודה. וכן, העתיד
לשב, להושיב אותו עם המלך השם צבאות, עין ועין. כי המצוות הם צירוף האדם מן הגשמי. ניקוי מן הגשמי, שחרור מן הגשמי, התעלות מן הגשמי. ועוד פעם, אנחנו לא נגד הגשמי, אבל לא שהנשמה תהיה עבד של הגשמי, אלא משוחררת מן הגשמי. יש מדרגה עוד יותר עליונה, שהגשמי הוא עבד של הנשמה. זה מדרגה עליונה. אנחנו מדברים על המדרגה היסודית, שהאדם משוחרר מן הגשמי, הוא לא עבד. וזה המצוות ניתנו לצרף את הבריאות. ככה אומרים בחז"ל. כלומר, אם אדם אומר, אני רוצה להתקרב אל השם, מה לעשות? מקיים מצוות, מה? זה שאלה חדשה זה? כל מצווה שאתה מקיים, היא מצרפת אותך מן הגשמי, והיא מקרבת אותך אל הקדוש ברוך הוא. מה אתה מחפש? איך ייבנה בית המקדש? תקיים מצוות. איך אכניס קדושה במצרים? תקיים מצוות. מה אתה חושב שעכשיו תגלה אמריקה? שזו שאלה חדשה? שלא חשבו עליה עד עכשיו? רק היום אתה המצאת שאלה? זו שאלה ישנה, שקיימת עוד לפני שנברא העולם. אז התשובה זה המצוות. המצוות הם מחזירים אותך אל ריבונו של עולם. הנשמה באה מריבונו של עולם, היא חוזרת אל ריבונו של עולם. היא יוצאת מן השבי של הגוף על ידי מצוות. יש גם יש גם שהקדוש ברוך הוא מחליט לדילוגים. אז צריך לשלם אחר כך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לפעמים פה פועל בהדרגה, לפעמים פועל בדילוג, תלוי לפי הנושאים, ולפעמים מורכב. למשל, מתן תורה זה דילוג. עם ישראל, לא היינו מי יודע מה, קיבלנו תורה. אז אתה צריך לשלם אחר כך. אתה מקבל, אתה עובד, מקבל כסף מהבנק. לפעמים אתה מקבל כסף מהבנק, הלוואה. ולא עבדת. ואתה מקבל משכנתה, כסף, לקנות בית, מאות אלפים. אבל אתה צריך לשלם אחר כך. אבל תמיד אתה צריך לשלם. הקדוש ברוך הוא צדיק, חונן ומלווה. ורבי יוסף קארו, בספר מגיד משרים, פרשת שלח, היינו צריכים להיכנס לארץ. אבל הארץ זה מתנה עצומה. והיינו מלא חטאים, ולא מגיע לנו. אמר הקדוש ברוך הוא, אם יתאהבו בארץ, אני נותן להם, אף על פי שעדיין יש עוונות, והעוונות ישלמו זעיר זעיר. פריסה, אני אפרוס. בשביל זה נשלחו המרגלים. להליב אש של אהבת הארץ. אבל המרגלים קלקלו. אז הכל נפל. המרגלים קלקלו, כולם קלקל. אז השם היה מוכן לתת את הארץ ונשלם זעיר זעיר. גם היום. השם נתן לנו את הארץ, את המדינה,
אנחנו לא צדיקים. אבל כן התאהבנו בארץ. זה כן. מסירות, נפש עצומה. אנשים עלו לארץ בתנאים קשים, ויישבו את הארץ, תנאים קשים, נשארים היום, הולכים לצבא, מאוהבים. אז השם משאיר לנו. ומה עם כל ההבנות? זה בהלוואה. יש גם מתנות בלי הלוואה? נתקן זעיר זעיר. יש גם מתנה בלי הלוואה? לא. אפילו החיים, החיים, זה מתנה, אבל אחר כך צריך לשלם. אבל מה שנכון הוא שהתשלום לעומת המתנה זה גרושים. זה... לכן כתוב לקבל פרס. אל תהיו כבן שם מתערב על מנת לקבל פרס. לא שכר. שכר זה פרופורציונלי. פרס לא. ילד קטן, אם אתה תשטוף כלים שבועיים, נקנה לך אופניים. אבל אופניים זה שווה הרבה יותר. זה נקרא פרס. הפרס הוא הרבה יותר גדול מהעבודה. אז המצוות הן פרס. אבל בלי כלום, אין כלום. מה אתה אומר? זה פרס. כן, אבל יש היגיון לדבר הזה. הפרס זה הדבקות האלוקית. לא יכול להיות דבקות אלוקית אם האדם הוא חומרי. אי אפשר, תיתן לי במתנה דבקות אלוקית ואני אשאר חומרי. אני אוכל, אני שותה, אני חוטא, אני פושע, ותן לי דבקות אלוקית. זה תרתי דסתרי, זה סתירה. והקדוש ברוך הוא לא יכול לפתור סתירות. הקדוש ברוך הוא יכול לפתור מה שהוא רוצה. אבל בעולמנו, הוא החליט שהאדם לא יכול סתירות. הקדוש ברוך הוא יכול להיות משולש מרובע? ודאי. נו, הוא תעשה. אני לא יכול לעשות. אלא אם כן השם עושה נס. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שהעולם שלנו יתנהל, לא על פי ניסים. רק אם הוא רוצה, הוא עושה ניסים. אז התארתי לסתרי. אדם לא יכול להיות דבוק בשם ודבוק בחומר. זה תארתי לסתרי. לכן, כביכול, הקדוש ברוך הוא לא יכול לפתור את הבעיה הזאת. הוא לא כביכול. הוא יכול הכל, אבל הוא ככה ברא את עולמין. כן? אמרנו, ניקוי מן החומר. אמרנו, אנחנו לא נגד החומר, אבל אדם לא יכול להיות שווי בחומר. אלא הוא צריך להיות משוחרר מן החומר. אז יש מדרגה יותר גבוהה, שהחומר בשווי אצלו. אבל זה מדרגה גבוהה. מדברים פה על מדרגה שאדם לא משועבד על ידי החומרי. כלומר, הוא עושה עבירות ועוונות וכן הלאה וכן הלאה. אז הוא שבוי על ידי החומר. חומר אומר לו, שפיכות דמים, עבודה זרה, גילו הריות, דחיפות, נבלות. אז הוא שבוי על ידי החומר. אסור לו להיות שבוי. וככל שהוא פחות שבוי, יותר הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא. צירוף. משה מתחנן למתנת חינם. מה? משה מתחנן למתנת חינם. כן. וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר אחם. אף על פי שאינו ראוי, ואף על פי שאינו כדאי. כן, זה חינם, אבל אחר כך צריך לשלם. אם לא נשלם אחר כך, אז שוב, מנהל הבנק יגיד, אדוני היקר, זה... בסוף צריך לשלם. אבל כרגע זה חינם. זה... כמו האבא נותן חינם לבן שלו.
אבל אם הבן אחר כך לא יעבוד, זה לא עוזר כל הכסף שנתן לו אביו. כל הכסף ירד לטמיון. כל מה שהוא גידל אותו ירד לטמיון. אז הפילוסוף שופנאוור מספר, אבא שלי היה עשיר מופלג, היו לו רשתות של חנויות בכל, לא יודע, ברלין. הגעתי לגיל 16, הוא אמר, אני לא נותן לך כסף כיס. אתה רוצה כסף כיס, לך לעבוד בחופשים. מה אם אני אעבוד? תהיה נער שליחויות. אני לא נותן לך כסף. לא בגלל שהוא לא אוהב את בנו, בגלל שהוא אוהב את בנו. הוא צריך להתרגל, לא להיות בטלן ועצלן, אלא להתאמץ. ידוע, גרמנים הם חרוצים. גם חרוצים להרוג, לאבד ולהשמיד. כן. זה מצוות בחומר, אבל לא שהחומר שולט עליך, אלא אתה שולט על החומר. הוא מחויב לעשות מצוות. הוא מחויב לעשות מצוות, והמצוות הן השתחררות מן החומר. אז הן בחומר. איך אתה משתחרר? בגלל שאתה שולט. אתה שולט על על הטייפ הזה, ולא הטייפ שולט עליך. זה כבר הדרגה הגבוהה, לא, העיקר שאתה לא נותן לו להשתלט עליך. אתה לא נותן לחומר שהוא יכתיב לך את החיים. אלא אתה מתאמץ מאוד מאוד להיות, לא להיות עבד לחומר. זה לא פשוט, כי צריך לאכול. אבל לא צריך לאכול טרף וכן הלאה. כן, אתה צריך לקנות נרות שבת, זה בסדר, אז זה לא נקרא שאתה, זה בשביל ריבונו של עולם. אבל לא שאתה פירומן, ואתה מדליק נרות כל היום, ואתה אוהב אש, האדם אוהב לשחק באש. יושב מול המדורה, שם עוד חתיכת עץ, עוד חתיכת עץ. טוב, ממילא ל"ג בעומר, טוב, נו, יום אחד. טוב, זהו, ול"ג ביום עצמאות עושה מנגל, טוב, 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 טוב. זה יום, יומיים, עוד לא עושה אותו משועבד. משועבד לאש, או אוהב לשרוף. לשרוף בתים, לשרוף הכל, וכולו. לא, אדם לא משועבד לאש. אלא, מה, כל שימוש באש, הוא בודק, זה מותר, זה אסור. שבת, לא תברו אש. בכל מושבותיכם יום השבת. אז הוא לא עבד לאש. אז יש עובדי עבודה זרה, עובדי אש. אנחנו לא עובדי אש. כל שימוש באש, אנחנו בודקים, מותר, אסור. אנחנו לא משועבדים לאש. אבל קר לי עכשיו בשבת, יהיה יקר. תלבש סוודר, לא עבד האש. האש זה כוח עצום ומפליא וזה, אז היו עובדי אש. צירוף אדם מן הגשמי. אז לפעמים, אז אדם הוא נעשה, יש לו טלפון, הוא נעשה עבד לטלפון. אז גוזרים גזירה, אסור להשתמש בכלל. כי עובדה, אתה לא מצליח להשתחרר מן הטלפון. מה נעשה? אז לא יהיה לך סמארטפון וגמרנו. אבל יש שם שיעורי תורה, בסדר, בסדר. עובדה, אתה חלש. אז צריך, אז יש הרבה גזירות. שהתורה גזרה, החכמים גזרו, וכו' וכו'. כי אדם הוא לא, אין לו מספיק כוח.
כדי להיות מצורף מן הגשמי. אז הוא צריך להתרחק. הריות זה כל כך חזק שכתוב לא רק להתרחק, אלא להתרחק מאוד מאוד. לפעמים אנשים אומרים, מה זה הרבנים כותבים להתרחק מאוד מהריות? זה הקצנה. כן, ודאי, זה הקצנה בכיוון הלא טוב. כי צריך להתרחק מאוד מאוד. אז אם הם רק מתרחקים מאוד, אז זה לא בסדר. כי כתוב מאוד מאוד. כי היצר הזה הוא מאוד חזק. מאוד מאוד חזק. וגם כשאדם מתחתן, לא צריך להיות משועבד ליצר הזה. אחרי גם הוא מתחתן, זה קטסטרופה. אז זה יצר חזק מאוד מאוד. אז, אבל אדם לא צריך להיות עבד שלו, אלא לבדוק כל דבר, מותר, אסור. אז צריך כוח, זה לא קל, זה אנחנו יודעים. אבל זה נושא אחר. אז זה צירוף אדם מן הגשמי. שאדם משוחרר מן הגשמי. בזה שהוא משתחרר מן הגשמי, הוא דבק בשם. או בזה שהוא דבק בשם, משתחרר מן הגשמי. זה לא משנה איך אתה מגדיר את זה. להשתחרר מן הגשמי, זה להיות דבק בשם. למה? כי באופן טבעי, הנשמה שייכת לשם. אלא הגשמי חוסם. לכן הניסוח, האם על ידי זה שאני משתחרר מן הגשמי אני דבק בשם, או בזה שאני דבק בשם אני משתחרר מן הגשמי, זה אותו דבר. אפשר לנסח כך ונסח כך. עד שאין האדם טבעי חומרי, ואז האדם הוא לא טבעי חומרי, אלא הוא מעל הטבעי, מעל החומרי. אבל אמרנו תמיד, האדם צריך להיות טבעי. תלוי מה אתה קורא טבעי. הוא קורא טבעי, המהר"ל, טבעי, כמו הטבע הגשמי. זה פירוש המילה טבעי. אנחנו אומרים לפעמים טבעי, טבעי אלוקי. בסדר, ויכוח במילים, מה אתה מתכוון. בעל הוויה והפסד. הגדרה של הטבעי, זה הגדרות של אריסטו, שהוא בעל הוויה והפסד. כלומר, הכוס הזה יום אחד יישבר. ויום אחד יעשו כוס. לוקחים זכוכית, עושים כוס. אז הוא בא להוויה. מתהווה. והוא בא להפסד. הצמח הזה, הוא נולד, הוא ימות. כל העולם הטבעי בעל הוויה והפסד. שום דבר לא קבוע. ומה עם הכוכבים? טוב, אז אריסטו אמר, הכוכבים הם לא בעלי הוויה והפסד. אנחנו יודעים שהם כן בעלי הוויה והפסד. הם לא רוחניים, אבל זה, אלה תהליכים מאוד מאוד איטיים. בגלל שאין שם כוחות, אין כאן, אין שם שחיקה, שפשוף, אבל הם גם בעלי הוויה והפסד. השמש היא מתקלה, לאט, כן, יש עוד, לא ללחץ, עוד 5 מיליארד שנה. ומה נעשה? אחרי 5 מיליארד שנה, יקר. אל תדאגו, בניטה מטפל. אז גם השמש היא בעלת הפסד. אבל זה הפסד איתי. אז אם אדם הוא טבעי, הוא בעל הוויה והפסד. זה הטרגדיה. אדם נולד, חי, מת, נמחק. וכמובן, מה שהוא יודע שבסוף הוא מת ונמחק ונעלם, זה מטיל צל על החיים. אז בשביל אני חי, מה יהיה איתי בסוף? טוב, אכול ושתה, אכול ושתה, כי מחר תמות. כן, זה לא פתרון מספיק. שמח על שעכשיו אתה חי. אני מאוד שמח שעכשיו אני חי. אבל מה יהיה בסוף?
שאלות מאוד כבדות, שאלה פילוסופית. מה, אחר כך אדם ימחק, הוא כבר לא קיים. לא נשאר ממנו כלום. זה טרגדיה שאי אפשר לתאר. טרגדיה, את כל הטרגדיות. אם מי שלא מאמין שהנשמה נשארת ונדבקת בבורא. זה, טוב, אז אני, יש לי ילדים, הם ממשיכים אותי. זה טוב, אבל מה אם אתה? טוב, אני מוסר נפשי לכלל ישראל. כלל ישראל ממשיך. זה נכון, נכון מאוד. ואתה. אני יוזם מעשים טובים, והמעשים הטובים נשארים. נכון, נכון מאוד. ואתה, ואתה. השאלה הזאת, היא שאלה כל כך קשה. מה? אחר כך פתאום אדם, לא. נעלם. לא נשאר ממני כלום. איזה פחד. איך אומרים בעברית מדוברת? פחד מוות. פחד מוות. לא פחד למות. פחד מה יקרה שנייה אחרי שאדם מת. אז יש. אפיקורוס, יש לו פלפול. מה אתה דואג מהמוות? כל זמן שאתה חי, אתה לא מת. וכשאתה לא מת, כשאתה מת, אתה כבר לא. זה טוב בשביל פילוסופים. אבל מה, אני יודע שאני כבר לא. אבל להיות לא, זה מפחיד. מפחיד את מי? אותי. אבל עכשיו, אחר כך אתה כבר לא. בסדר, בסדר, תהיה בריא, תהיה בריא. זה לא פשוט להרגיע את האדם. אז הוא משכיח את פחד המוות. אוכל, שותה, שמח, בואו לא נחשוב על זה, בואו לא נחשוב על זה. אבל אם אדם הוא טבעי, יש בו הוויה והפסד. לא נשאר ממנו כלום. כל מה שהם הדברים, הטבעים החומריים, שיש בהם הוויה והפסד. הכל, השולחן הזה, יום אחד יישבר, הכיסא, הכל. ויעשו חדש, חדש, ישן, כל הזמן, בטבע. כי כל המצוות מחייב אותם השכל שכך יעשה. כלומר, המצווה היא מעל הטבע, היא השכל. יש הטבע, יש השכל. השכל, אין בו הוויה והפסד. שתיים, שתיים, זה ארבע, זה לא, זה תמיד, כן? השכל. השכל הוא נצחי, והאדם, על ידי המצוות, אפשר לומר, הוא נעשה שכלי. לכן נעשה נצחי. וכאשר האדם עושה המצווה שהשכל מחייב, הרי בזה יוצאת נפשו מן הטבע החומרית. טבע חומרי, חומרית. קדמוננו לא תמיד הבחינו זכר נקבה. גם בגמרא אומרים לך. מחנה זכר נקבה. שבת זכר נקבה. דרך זכר נקבה. יש מילים, הם גם זכר. מהר"ל, הרמח"ל, ידע עברית מופלא. יש דברים שזה, הוא משתמש בזכר נקבה לא, לא כמונו. מה זה משנה? וכאשר אדם עושה המצוות של אדם החיים, וזה יוצא טבע חומרית, הוא דביקה בשכלי. כי השכל האלוקי מחייב המצווה. כלומר, יש שכל
אנושי, 2 ו-2 זה 4, זה לא מספיק. אבל יש שכל אלוקי. אדם לאדם, אדם לעמל יולד. עמל מלאכה, עמל שיחה, עמל תורה. עמל מלאכה, חומרי. עמל שיחה, שכלי. עמל תורה, שכלי אלוקי. יש שכלי, יש שכלי אלוקי. גם השכלי, הלא אלוקי, מתמטיקה, פיזיקה, הוא לא מספיק. היגיון, זה לא מספיק. בסוף ספר בר הגולה, ויכוח קשה, נורא, עם רבי אליעזר אשכנזי, בעל ספר מעשה השם, הוא אומר, רבי אליעזר אשכנזי, שהשכל של החכמים זה שכל אנושי. אבל שכל אנושי, לילה, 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 לילה. אמר לו, זה שכל אלוקי. זה לא שכל אנושי. אנחנו לא נגיד שכל אנושי, אבל זה לא שכל אנושי. וגם הם אומרים סברה, זה שכל אלוקי. הכל שכל אלוקי. החכמים, לא שכל אנושי. ויכוח קשה. כן, זה שכל אלוקי. זה סייעתא דשמיא, דשמיא, אלוקי. ודאי שצריך שכל אנושי. אם אין לך שכל אנושי, השכל האלוקי צולע. אבל השכל האלוקי הוא מעל השכל האנושי. כמו שהשכל הוא מעל עבודת הכפיים. אבל צריך לעבודת כפיים. צריך לקחת את הכוס אל הפה ולשתות. אי אפשר לשתות דרך השכל. שכל. השכל אומר שהמים האלה צריכים להיות לא בכוס ולא בפה. כן, כן, זה יפה מאוד, אבל זה לא מספיק כדי לשתות. אז ברור שצריך מעשים. אבל מעל זה יש שכל. שאומר שאדם צריך לשתות, זה בריא, זה טוב. אז השכל בנוי על הגוף. והשכל אלוקי על השכל אנושי. אבל זה שכל אחר. כי אם הגמרא זה רק שכל אנושי, חבל על הזמן. נקנה ספרים של היגיון, של אריסטו, ונהיה הגיוניים מאוד. ודאי צריך להיות הגיוני מאוד, אבל התורה היא מעל. מעל ההיגיון האנושי, היגיון אלוקי. כמו שהתבאר, טוב, בזה סיימנו את הפסקה הזאת. ומספר המצוות שבהם נפשו יוצאת מאפלה לאורה. מאפלה לאורה. מהטבעי אל השכלי האלוקי, מהחומרי אל הדבקות האלוקית. כמו שאמרו ז"ל בסוף מכות, כמה הם? אמרו חז"ל בסוף מכות. דרש רבי סמלאי, 613 מצוות ניתנו למשה, שסה לא תעשה כמניין ימות החמה, רמח עשה כמניין דבריו של אדם. אמר רבי מנונה מה יקרא? תורה, סיבה לנו משה, מורשה, תורה בגימטריה הכי יווה. תורה, שיט, 111 יווה. זה 611. אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמנו עד כאן. משה נתן 611, וריבונו של עולם נתן ישירות 2. אבל למה דווקא המספר הזה? אז כתוב, כמניין ימות החמה, כמניין נבריו של אדם. כן, אבל מה זה קשור? מה זה קשור לימות החמה? מה זה קשור לבריו של האדם? אין ספק שאין מספרם ועניינם של המצוות האלוקיות היו במקרה. במקרה יצא מספר כזה.
וזה בדיוק אותו מקרה. כי אין מקרה לחומות דברים אלו אלוקיים. דברים אלו אלוקיים יש מקרה. יצאת ברחוב, בדיוק פגשת את פלוני. אבל התורה זה מקרה. זה הכל מדויק ומכוון על ידי ריבונו של עולם. אז למה המספרים האלה? אז אמרו, חמה ו... אבל מה זה קשור? ועוד, שלא תעלה מספר במקרה קרה. רק אמר על מצוות לא תעשה עם נוחמה, ספר עברה, מצוות תעשה עם עברה של אדם. ומעניינם לדברים אלו. וכן החזל אומרים, זה לא מקרי. המספר הזה הוא מדויק. והוא נימק. רק הוא לא מבינים את הנימוק. ואם נאמר כי מספר מצוות לא תעשה שסה, שמזהירים אדם בכל יום שלא עבור לא תעשה. אסבר לך. יש שסה לא תעשה, כי כל יום אומר לך, אל תעשה לא תעשה. ומצוות תעשה רמח, שמזהירים את האדם בכל עבריו יעשה מצוות. כל עבר של האדם אומר, עשה מצוות, ולכן יש רמח. אם כן, היה גם אפשר שיהיה בהפך זה. מצוות לא תעשה רמח, שמזהירים כל עבריו של אדם לעבור לא תעשה. מצוות תעשה שסה, שמזהירים כל יום שיעשה המצוות. מכל מקום, שלא יהיה דבר זה רק רמז. ואין ראוי בדברים אלוקיים. כלומר, הפירוש שהוא אמר, זה רמז. יש מקום לרמז. שדרש, רמז סוד. אבל זה רמז. כי יכול להיות הפוך. ומה זאת אומרת? כל יום אומר לך, אל תעשה עבירה. אז כל יום אסור לי עבירה אחת? כל יום אסור לי כל העבירות. אז אני צריך שסה ימים. וכל עבר אומר לי, עושה מצווה. אז מה? הכל עבר אומר לי לעשות כל המצוות. ואם אין לי עבר זה, אני לא צריך לעשות את המצווה, מה? אז מה, אבל הפירוש הזה, זה לא המצאה של המהר"ל. נכון, זה לא המצאה של המהר"ל. זה חז"ל אומרים, רש"י מביא. רמח מצוות תעשה, דכל עבר ועבר, אומר לו, עשה מצוות. ששם מצוות לא תעשה, שבכל יום מזהירים עליו לא לעבור. אז מה, הוא חולק על רש"י? הוא לא חולק על רש"י, הוא אומר, רש"י זה רמז. אנחנו לא נגד רמז. גם בתנחומה. 248 מצוות עשה יש בתורה. כמניין דבריו של אדם. בכל יום ויום צועקים על אדם. עשה אותנו שתחיה בזכותנו ותאריך ימים. 365 מצוות עשה כמניין יומות החמה. ובכל יום שהחמה זורחת, צובחת ואומרת לאדם, אל תעבור בי את העבירה הזאת. זה עבירה אחרת, כן. אלא זה רמז. רמז זה תורה, זה קדוש. רמז זה סימן באלמה. תורה נקנית בסימן. אז יש סימנים בגמרא. יעל כגם. מה זה קשור? זה לא קשור. זה סימן. זה רמז. יש סימנים. אבל זה לא הטעם העצמי. אנחנו רוצים להבין את הטעם העצמי. מה זה, למה המספר זה, מה המספר זה? ומה זה קשור לימות החמה? ומה זה קשור לאיברים של האדם? המספר הזה. הוא לא מקרי, הוא מדויק וכו'. מה שרש"י מביא בשם חז"ל, חז"ל אומרים, אמרנו, זה רמז. רמז זה כמו מחזיק מפתחות. לא לבית המפתח, קטנצ'יק, יש לי מחזיק מפתחות. אבל מחזיק המפתחות הוא לא פותר את הדלת. בסדר, אבל בלי מחזיק מפתחות הייתי מאבד. זה נקרא רמז. אבל זה לא עצמי. העת הזה הוא שלך? כן. תוכיח, כתוב שמי.
אז כל דבר שתכתוב שמחה, אז יהיה שלך. עזוב אותי עם השטויות שלך. זה רמז. אבל לא פוסקים על רמז. תביא לי את העץ. זאת אומרת, הכתיבה של השם שלי פה, היא לא יוצרת שזה בעלות. היא סימן של הבעלות. היא רמז. זה טוב, אנחנו לא נגד. אבל מה הסיבה עצמית? סיבה עצמית שלקחתי כסף וקניתי, או משהו כזה. טוב, עד כאן היום.